אותנטיות לאמינות, ולפעמים אם אני עושה דברים שהם כאילו לא אני, לא באופי שלי, לא בבסיס שלי, אני מרגישה לא בסדר עם עצמי, כאילו, למשל, במערכת יחסים כזו או אחרת, סתם, הרגשתי שאני זה לא אני, כאילו, מה שאני בעצם מייצגת זה לא אני האמיתי, ואז באמת הרגשתי חוסר אותנטיות, וברגע שיצאתי והבנתי שאוקיי, אני מרגישה משהו לא אותנטי פה, ובאמת עשיתי משהו שהוא יותר אני, ובאמת ביטאתי את עצמי, את הקול שלי, אז באמת הרגשתי את הקול שלי מתבטא ויותר אותנטיות. את החיבור שלך לעצמך. זה הדבר הראשון שקרה. הפכת להיות עוגן לרגשות שלך. נכון. נתת להם לגיטימציה, נתת להם מרחב, מקום, נתת להם ביטוי. כן, ובכלל אני חושבת שגם מתקשר לכל הנושא של אינטואיציה אולי גם, כן? אם כאילו אני מרגישה שמשהו צריך לעשות אותו או זה, ואני מקשיבה בעצם לעצמי, אז אני אותנטית לעצמי, נאמנה לעצמי, אולי באיזשהו מקום, כן, יש פה עניין של גם אינטואיציה. כן, כי אינטואיציה... ואז כאילו באמת מתחבר לזה, נכון? זה כלי שבאמת מחבר אותך למי שאת. למי שאני.